בגלובוס, בא עם עוף באוטובוס, אוטובוס, חצי תימני עם וואחד זין בלי הגת, וזה מצחיק כמו הסוכה של דיוויד בלאט, סוכה בלאט, שחמט, הפלתי את המלך, סקאי עושה את המלכה, מלך, סקאי דמק עם צביקה ברנד ו-69 פרודקשן, וודקה על הטוטה של סבטלנה, רשת. כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק, אם מכורה היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית. גברת, פתח התיק. פתח התיק. תפתח בגז. יש נשק. יש נשק. 60 על מאמי מזי לחוץ בחזי אוהב שהיא רעה, ביץ' ברמה כי יש לה על מה, כולה סקסי עושה אותה על ספינה, מאמי מרינה, אומרים הוא חם רק מאמי קרינה, מאמי משינה, יוליה מכונה, אני הורדתי את יאנה לדרגת טטיאנה, נותן לה ויטמינים, ים מסר בתוך הביט מלא בפרוטאינים, רוסיה ולטינית, טעות שלי לא רוסיה, אוקראינית. כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק, אם מכורה היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית. גברת, פתח התיק.